דף חפרת עמוד א', שנאמר ובאו ובאו, 10 שורות מלמעלה. המשנה אמרה כשם שהמים בודקים אותה, כך המים בודקים אותו, שנאמר ובאו ובאו. היא באה עליהו, באו ובאו כאמר, או ובאו ובאו כאמר. האם הדרשה מהוו, או בגלל שנאמר פעמיים ובאו. נראה רש"י, באו ובאו כאמר מריבוי הדבב, או ובאו ובאו הכפולים בפרשת דריש. אז אם לומדים מאיפה נלמד הדין הזה שאמרנו כשם שמיים בודקים אותה, גם בודקים אותו, האם בגלל שיש פה וו מיותר, או בגלל שנאמר פעמיים ובאו. תשמה, כשם שאסורה לבעל, כך אסורה לבועל שנאמר, נטמאה ונטמאה. אז מה ראיה? אומר רש"י, שמע מינה רבי עקיבא ו' ודריש. אני קורא עוד פעם את המשנה שלנו. סתכלו במשנה, מה נאמר? כשם שמיים בודקים אותה, ככה מיים בודקים אותו. שנאמר, ובאו ובאו. כשם שאסור על הבעל, ככה אסור על הבועל. לא פסיק רגע, לא. לא קראתי נכון עוד הפעם. כשם שמיים בודקים אותה, ככה מיים בודקים אותו, שנאמר, ובאו ובאו, פסיק. זה דין אחד. עניין שני, כשם שאסור על הבעל, כך אסורה לבועל, שנאמר, נטמאה ונטמאה דבר רבי עקיבא. יש פה תנא קמא ורבי עקיבא. שני דינים. ברישא דיברנו שמיים בודקים את הבועל. הממרה השנייה דיברנו שאסורה גם לבועל. אז כמו, אז הגמרא לומדת ככה, כמו שהברייתא מביאה, שבדבר רבי עקיבא למדנו, לומדים מהוו של ונטמאה, אז גם ברי, אולי רבי עקיבא הולך על הכל, אז הבנתי עכשיו. שתי הבבות, שני אמר רבי עקיבא. כשם שמיים בודקים אותה, כך מיים בודקים אותו, שנאמר ובאו ובאו. עוד דבר אומר רבי עקיבא, כשם שאסור על הבעל, כך אסור על הבועל, שנאמר, נטמאה ונטמאה, דברי רבי עקיבא. אז כמו שנטמאה ונטמאה, אנחנו מבינים עכשיו שזה מהוו, אז גם באו ובאו, זה גם כן מד מהוו. זה הראיה של הגמרא. עוד פעם אני חוזר. יש שלוש. תשמה, ראיה לדבר רבי עקיבא, בממרה השנייה. כשם שאסורה לבעל, כך אסורה לבועל שנאמר, נטמאה ונטמאה. כשהגמרא ועדיין תיבאה, זה עצמו. הראיה שהבאת, היא עצמה צריכה להבין אותה. האם נטמאה ונטמאה כאמר? האם נטמאה נטמאה כאמר? או נטמאה ונטמאה כאמר? האם גם בדין שנטמאה הוא למד מהוו? או שהוא למד מהכפלות? תא שמה בדקתא יוספא. תודה רבה. תא שמה בדקתא יוספא. רבי אומר, שני פעמים אמרו פרשה ונטמאה ונטמאה, אחד לבעל ואחד לבועל. בכלל דרבי עקיבא ו' ודריש. ו' וכדריש. אומר כך, במשנה יש בהמשך, שרבי אומר,
שכשם שהסולה לבעל, הסולה לבועל שנאמר, נטמעה ונטמעה. אבל הוא מדגיש, ואומר רבי, שני פעמים האמורים בפרשה, נטמעה ונטמעה, מפורש ברבי, שזה מהכפלות. אבל חייב להיות מחלוקת ברבי לרבי עקיבא, אי אפשר למה ששניהם שווים. אז אם רבי אמר שלומדים את זה מהכפלות, ודאי שרבי עקיבא למד מהוו. אז כך פשטנו את הבעיה שלנו. כן. זהו. תא שמה בדקתן הספה, רבי אומר שני פעמים אמורים פרשה, ונטמעה ונטמעה, אחד לבעל, אחד לבועל. מחד רבי עקיבא, ווקא דריש. הילקח, סיכום. לרבי עקיבא, שיטה קרא אקטיבה. יש פה בתורה שלושה פעמים ונטמעה. ורבי עקיבא לומד מהוווים, נכון? הוא סובר שהוו מיותר. אז אם שלושה פעמים נאמר ונטמעה, יש פה שישה פסוקים. שישה לימודים יותר נכון. שלושה בנימה נטמעה, ובכל אחד מהם יש וו, והוו גם אלה במשהו. אז מה לומדים מהשישה פסוקים של ונטמעה, ונטמעה, ונטמעה? חד. רשי. הוא עונה לרשי. רשי אבל, ודאי עמוד, מה שאתה אומר. שיטה קרא אקטיבה, לא, סליחה, כתוב וואו. לא מבין את מה. שלושה פעמים וואו. כן. שלושה וואו כתובים שם. וואו, המים המערערים האלה במעייך, לצבות בטן, להודיע לנו דבטן והדר ירך, שלא יוצאים לאז על מאה אמרים, כי דאמרים פרק כמה. וחד, והשקע את האישה את מאה אמרים אמרים, ובאו בה המים. מה הפסוק הזה מלמד את צוואה? שהקדוש הוא גוזר, הקדוש ברוך הוא גוזר, שיבואו בה המים למרים. וחד, והשקע את המים, והייתה נטמעה ותימור בה באישה לעשייה, להודיע, כאן הודיע הכתוב את ישראל, דמבטיח להם, שיבדקו המים, ובכולם כתיבה וויתרה, הרי שיט. זה שש דרשות, מהם השש? הילקח לרבי עקיבא שדורש שבבים שיתקרא הכתיב, אחד לצבא, שהשם מטבח מצווה וגוזר שבור בה המים למרים, ואחד אחד לצבא עדידה, ואחד לצבא עדידה. מה זה צבא עדידה? של הבועל? הרש"י אומר, כן, נכון, אתם אומרים צודקים. דידה דבועל, דידה דאישה. ידיעה וצוואה ועשייה. כן. אז חד לצוואה עדידה, חד לצוואה עדידה. חד לעשייה עדידה, חד לעשייה עדידה. חד ידידה עדידה, חד ידידה עדידה. מה זה? נו. אני יודע כלל, תשמע. שלמה, שאלה מאוד יפה, והתיעוץ גם כן יותר יפה. אדם שהולך לקבל עונש קראת בידי שם יצריך התראה? לא. למה? לא. המטרה של ההתראה להבחין בין שוגג למזיד. זה כלפי בית דין של מטה. כלפי בית דין של מעלה יודעים הוא שוגג ומזיד. אז לחייבי מיתות בית דין דווקא צריך התראה. חייבי קראת, חייבי מיטה בידי שמיים, וגם כאן זה מיטה בידי שמיים. שם לא צריכים התראה. אם הוא היה שוגג, אז הוא לא יקבל כלום. זה לא שומע את זה, אתה מפגיד. הוא יודע
זהו. אז בכלל רבי, יש לנו שלושה פעמים הובאו לשלושה לבועל, שלושה לאישה, שלושה לבועל. שלושה צריכים גם כן צוואה, עשייה וידיעה. עוד פעם אני קורא את הרשי, אני קורא את הרשי אישית הקרא הכתיבה. שלושה הובאו כתובים שם. ובא מה אמרים האלה במאייך לצבות בטן. לידיעה, מה זה לידיעה? להודיע לנו דה בטן והדר ירך. המים פועלים דרך כניסתם לגוף. שלא יוצאים לאז, כדי אמרים בפרק כמה. על המים אמרים. אם המים יבואו בצורה אחרת, תגיד לאישה, זה לא במקרה, זה לא זה. כשזה כסדר, שהתורה אמרה, זה מבינה, זה עונש משמיים. ואחד וישקע את האישה את מאמרים, לצבא, שהקדוש ברוך הוא גוזר, שיבואו במים למרים. ואחד לעשייה, מה זה? וישקע את המים, וישקע את המים, והייתה עם תמאה, זה לעשייה. כאן הודיע כתוב את ישראל, זה מבטיח להם שיבדקו המים. ובכולם כתיבה ויתרה הראשית. אחד לבעל, אחד לאישה ואחד לבועל. אז הוו בשלושתם מתייחס לבועל גם לצוואה, גם לעשייה וגם לידיעה. אבל רבי שלא דורך שבבים, אז יש לו רק שלוש. לא. ורבי תלת הקרא אקטיבה, אחד לצוואה, אחד לעשייה, אחד לידיעה לאישה. ורבי כשם שהמים בודקים אותה כבודקים אותו מנהלה. מאיפה רבי ילמד? בקיבה אמרנו יש לו שש. כן? לרבי יש לו שש, שלוש לבועל, שלוש לאישה. רבי שש. לא, רבי עקיבא שש. רבי יש לו שלוש. והכל הולך על האישה. מאיפה הוא ילמד שמיים בודקים את הבעל? מנתניה. מנתניה, לצבות בטן ולנפיל ירך. בטנו וירכו של בועל. אתה אומר... בטנו וירחו של בועל, למה? או נראה בטנה וירחה שנבעלת, כשהוא אומר וצוותה בטנה ופלה ירחה, הרי בטנה וירחה שנבעלת, אמור, מה אני מקיים לצבות בטן על פיל ירח? בטנו וירחו של בועל. אז פעמיים כתוב, אחד לא ואחד לא. ואידך, מי זה ואידך? רבי עקיבא. שכבר יודע לבועל גם בלי הפסוק הזה, מה יעשה הפסוק הזה? אומר רבי עקיבא, ואידך ההוא דמודע לכהן. הכהן מודיע לאישה דבטן ברישה והדר ירך, שלא להוציא לעז על מאה אמרים, על המאה אמרים. תדעי להכריך הסדר. קודם כל, יפגע בבטן. אחר כך בירך. שתראי, תעקבי אחרי זה, ותביני שזה משמיים, לא קרה מקרה, אם יהיה הפוך, אם יהיה הפוך, קודם הירך, רגע, תגיד, לא, זה לא בגלל זה. אחרות, צודק, אחרות. אומר רש"י, לא יוצא לעז, משום דהוא אמר לה בכללה, ברישה, בתת השם את ירכך נופלת, ואת בטנך צבא. בכללה, כיללו אותה קודם את הירך. למה? כי התחילה בירך תחילה. לכן הזכיר את הירך בכללה קודם. בסוף המים לבדוק כדרך כניסתן. דכתיב את צוותה בטנה ואדם אפלה ירכה. אז אם לא יהיה כסדר הזה, לכך הוא צריך להודיע תחילה שהמים, זהו. שלא תאמר, הרי בכללה מה אמר לי הכהן?
בטד השם את ירחך נופלת ואת בטנך צבא, והיא תראה זה הפוך, קודם הבטד אחר כך הירך, אז זה לא בגלל המים, זה לבד קרה. לכן כדי שלא תוציא לעז, לכן בא הכהן ומודיע, תדעי, אמנם אמרנו בכללה קודם הירך אחר הבטן, אבל בפועל הם פועלים כדרך כניסתן, קודם הבטן אחר כך הירך. ואידך רבי, מה יעשה עם הידיעה הזאת? כבר הודענו לה, לא? וידך אם כן לכתוב קרא בטנה וירחה. למה נראה שון זכר מהי בטן וירח שמה מנהל הבועל? כן. ואמה כולה לאחר יודעת. אולי נאמר שהכל בא רק בשביל הבועל, לא בשביל להודיע לנו קודם בטח ואחר כך ירח. אם כן לכתוב קרא בטנו וירחו. מהי בטן וירך סתם? שמע מנה תרת, כמו שנאמר, בטן וירחו, בטנו וירחו, למדנו שני דברים, גם בטנו וירחו של בועל, וגם להקדים בטן לירך. גם משהו מיד. נו. איך זה נהיה אצלו? הוא ברח לאוסטרליה כדי שלפגע במים. תראה, שם היא תהורה לגמרי. זו שתתה, תהורה לחלוטין. והיא תהורה לחלוטין, היא לא עושה כלום. לכן המים לא פעלו עד אשר נשקע אותה. אבל פה הבועל הוא חטא. אתה אומר גם כאן אישה הזאת חטא. אחרי שפעלו באישה, זה פועל באיש. איך? זה הקושיה היחידה שיש לך, הקושיה הכי גדולה, זה איך זה מועיל על העתיד? עוד 10 שנים. מי אמר משהו? לא, אמרנו זכות תולעת 3 שנים. אבל אמרנו שאם היא תחטא בעתיד, כן, פילה במהיר. ואמרנו שהרמה בשעה כמו רבי מאיר. כן. הרבד אמר, אמנם אמר את זה, רבי מאיר כנראה שרבנו פסק כרבי מאיר. דף כוח. כן. הפסקה חדשה. אמר רבי יהושע, ככה היה דור של זכריה בן הקצב. מה העניין? עוד דקה אחת נשמע מה דיברנו. ככה היה דור של רבי זכריה בן הקצב. רבי אומר שני פעמים מהו פרשה. נטמעה ונטמעה, אחד לבעל, אחד לבועל, אחד לתרועה, כן. בפרשת סוטה נאמר, פעמיים את המילה ונטמעה. מה ללמד? אחד לבעל ואחד לבועל. אבל זה לא לבועל, מה? הוא רוצה להתחתן עם השוגרת שלו? למה לא? זה לא טובה שלו, מחתנו, חייב קראתי. שניהם פושעים, מה אתה רוצה? לא הבנתי מה שאתה שואל. אמרו, רגע, יש פה שני דברים. דבר ראשון אמרה המשנה, כשם שהמים בודקים אותה, כך בודקים אותו. כן. זה היית מבין לבד? לבד? הוא לא בא פה, הוא אמר לך, הוא ברח לאוסטרליה, שהמים לא ישפיעו עליו, שם באוסטרליה משפיעים עליו. גם בירח. גם בירח, אתה צודק. בירח, זהו. זהו, שלמה אומר, לא מבין את זה. שלמה אומר, לא מבין איך זה פועל. בשלמה במדרש כתוב שהייתה איש רשחת שתתה ובא חברה והריחה אותה ופעלה.
אבל כאן הוא פה והוא שם. טוב, שדבר שני אמרה המשנה, נאמר פעמיים נטמאה ונטמאה, אחד לבעל אחד לבועל. זאת אומרת שאם בעלה גירש אותה, לא רוצה להביא אותה לכהן, הוא לא רוצה אישה פרוצה, ואז גירש אותה, בא הבועל שבגללו היא התגרשה ורוצה להתחתן איתה, היא רוצה אותו והוא רוצה אותה, אז בית הדין לא מאשר להם, לא מאשר להם להינשא יחד. אמרנו, ברגע שהיא הותרתה לבעלה ובעלה קינה לה ונסתרה אחרי הכינוי, היא נאסרה על בעלה לעולם. אם לא תשתה, אין שום יותר. רק שתייה מתירה אותה. כן, אם היא שתתה עם יצא תאורה, אז גם הבעל, גם הבועל לא נאסר בה. אם הותרת לבעלה, היא הותרת לבועל. אבל היא נאסרה לבעל, נאסרה לבועל. המים מתירים אותה לבעלה. אבל אמרנו, גם אם הוא לוקח 4 שנים, זה מתחיל, הניוון מתחיל מיד. גם ההוא? גם ההוא, כנראה. הוא מת מיד, הוא לא נהיה זכויות. תנו רבנן. אז במשנה כזו שנאמר פעמיים, הברייתא אומרת שנאמר 3 פעמים. תנו רבנן, 3 פעמים האמורים בפרשה, אם נטמאה, נטמאה ונטמאה, למה? למה 3 פעמים? אחד לבעל ואחד לבועל ואחד לתרומה. אם היא אשת כהן, היא מיד מפסיקה לאכול תרומה עד שתבוא אל הכהן. וכן אם היא נתגרשה ממנו ואבא של הכהן חוזר לבית אביה, לא אוכל בתרומה, דברי רבי עקיבא. האישה הזו, אמרתי, אם היא ישראלית שנשואה, סליחה, אם היא כהנת שנשואה לישראלית, היא בת כהן שנשואה לישראלית, לישראלי, ועכשיו בעלה יגרש אותה, אם אין להם ילדים, היא חוזרת לבית אביה. אם היא לא חטאה, היא חוזרת לכל תרומה, אבל זו הסוטה, לא תאכל בתרומת בית אביה. היא נטמאה מתרומת בית אביה, וכן אם היא ישראלית שנשואה לכהן, גם כן מפסיקה לאכול מיד, אפילו שעדיין בעלה לא גירש אותה, והיא נקראת אשת כהן, היא לא יכולה לאכול תרומה, היא נאסרה לאכול תרומה. אבל איך החכמים, זכרונם לברכה, איך הם החליטו על שדווקא זה הולך לזה וזה הולך לזה, מילא הבעל והבועל והכהן, אבל כהן מה יש פה? כל דרשה שחכמים דרשו, בחוכמתם הגדולה הבינו שהדרשה באה למטרה הזו. הם בדקו את כל האפשרויות והגיעו למסקנה הזאת. הרבה פעמים הגמרא מפלפלת ושואלת למה הם הסבירו כך. הרבה פעמים זה פשוט. אולי. כן. אמר רבי ישמעאל קל וחומר. רבי ישמעאל אומר, לא צריך פסוק ללמוד שאסורה בתרומה. קל וחומר, ומה גרושה שמותרת לאכול תרומה אסורה לכהונה? זו שאסורה בתרומה אינו דין שאסורה לכהונה? מה התלמוד והיא נטמא והיא לא נטמא? היא נטמא למה? שנייה. אני קורא את הרש"י. אומר רש"י, קל וחומר, יש לכם את הרש"י? אינו צריך להביא מן המקרא ראיה לפוסטה מן הכהונה מייסה לכהן, דה מקל וחומר עתה. ומה גרושה בת כהן שנתגרשה מישראל, וזרע אין לה, אין לה ילדים מהבעלה הישראלי, מותרת בתרומה מדכתיב, מלחם אביה תאכל, אף על פי כן פסולה לכהונה. גרושה לא יכולה להתחתן עם כהן. אז מה הגרושה
שאסורה להינשא לכהן מותרת בתרומה, זו שפסולה מהתרומה, כבר אמרנו, מהריבוי הדין טמאה כדקאמרת, אינו דין שפסולה לכהונה, ולכמן פריך, והלא היה רבי עקיבא בפסול כהונה, כלל, זה לא היה צריכה קרה, ומה היא כאמר לרבי ישמעאל? גמרא תשאל לכמן, רבי עקיבא בכלל לא דיבר על כהונה, מה רוצה רבי ישמעאל מרבי עקיבא שאומר קל וחומר? רבי עקיבא אמר, אסורה לאכול בתרומה, זהו, בא רבי ישמעאל אומר, לא צריך פסוק לומר שפסולה לכהן, קל וחומר, ומה הגרושה שמותרת לאכול תרומה אסורה לכהונה? זו שאסורה לאכול תרומה לא כל שכן שאסורה לנסה לכהן? בסדר, הוא אומר דבר נכון, אבל מה הוא רוצה מרבי עקיבא? רבי עקיבא לא אמר לך שמותרת לכהונה. הגמרא נשאל את זה. עכשיו עוד דבר. ברוך אתה רבנו אלה מלחמה למשל קוניה מדברו. בוא נגיד המים, בדקו אותה ו... מה זה רבקה? אין לה ילדים, אין לה, סליחה, אין לה ילדים, בכוונה. עכשיו תלך לבית אביה, כמה זמן יש לו? אמרנו, אם יש לה זכות תורה, זה יכול להחזיק 3 שנים. גם עכשיו זאת שנבדקה, ואין לה ילדים... יש לה בעל, הבעל היה שקטן, יעזור ללמוד תורה. בעלה היה שקדן והיא עזרה לו ללמוד תורה, יש לה זכות תורה של בעלה, או של בעלה או של בניה. כן. אני קורא את הרשי קודם כדי שנבין את הגמרא. הדיבור לפני שעות הרחבות. מה תלמוד לומר וקינא את אשתו והיא נטמאה? דמשמע דוודאי נטמאה? זה שאלה אחת. ומה תלמוד לומר או עבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והיא לא נטמאה? היא פשיטה ידי נטמאה, למה שותה? והיא פשיטה ידי לא נטמאה, למה משקה? מי שואל, מי מתרץ, עצמי הרב, מי העונה, מי התלמיד? אתם מנהלים שיחה. לאט לאט, לאט לאט. תשמע את הפסוק ותסביר לי את הפסוק. בתורה נאמר ככה, וקינא את אשתו והיא נטמאה, או עבר עליו רוח קנאה, וקינא את אשתו והיא לא נטמאה. מה זה? אנחנו יודעים משהו? לא יודעים כלום. אז מה זה והיא נטמאה והיא לא נטמאה? מה פירוש הפסוק? בתחילת הפרשה, התורה אומרת ככה, איש איש, התורה אומרת, וקינא את אשתו, ועבר עליו רוח קנאה, וקינא את אשתו והיא נטמאה. או עבר עליו רוח קנאה וקינא את אשתו והיא לא נטמאה. אז מה, אתה יודע כבר שהיא נטמאה או לא נטמאה? אם אתה יודע שהיא נטמאה, בשמה מביא אותה לכהן? ואם, תן לי רגע להסביר. ואם אתה יודע שהיא לא נטמאה, למה משקה אותה? אתה קובע עובדה. והיא נטמאה, והיא לא נטמאה. אתה לא יודע, אז מה זה והיא נטמאה? עכשיו מה אתה שואל? שנייה. תסביר לי את הפסוק. אתה תסביר לי מה שהפסוק אומר. התורה אומרת כך, תשמע את הלשון. אתה תסביר לי מה... אתה רוצה להסביר את הפסוק? הפסוק אומר ככה. ועבר עליו רוח קנאה. וקינא את אשתו והיא נטמאה. היא נטמאה? שנייה, שנייה. לא, לא כתוב אם, כתוב והיא נטמאה. לא ואם, כתוב והיא. והיא נטמאה. כן. אז בסדר,
ריבונו של עולם. אבל התורה אומרת, והיא נטמעה. מה כתוב פה? אבל הפסוק אומר, והיא נטמעה. לא יודע כלום, אני רוצה להבין את הפסוק. מה הפסוק אומר? הפסוק יודע שהיא נטמעה. בשמה מביא אותה לכהן. התורה אומרת, והיא נטמעה. אתם יודעים, יש עדים, אני יודע מאיפה. צריך להבין. אנחנו רוצים... אתה תשכח מה אתה יודע, תסביר את המילים. אתה קורא חומש כל שנה, פרשת נשוא, קורא מילים. מה המילים האלה אומרות? והיא נטמעה, מה שמה? שאנחנו יודעים שהיא נטמעה. אז בשביל מה אתה מביא אותה לכהן? אחר כך אתה ממשיך ואומר, או, עבר עליו רוח קנאה, והיא לא נטמעה. אתה יודע שהיא לא נטמעה. אז בשביל מה אתה מביא אותה לכהן? למה שתשתה? התורה אומרת, הוא בראש שלנו. התורה, הרב הגאון הגדול, תקשיב רגע. התורה מספרת סיפור. התורה מספרת סיפור. והתורה אומרת, יש לי מקרה... טוב. כן. טוב, נקרא בפנים, שואלת הגמרא, שואלת הגמרא, מה תלמוד לומר, מה תלמוד לומר והיא נטמעה, והיא לא נטמעה, היא נטמעה למה שותה, אם לא נטמעה למה משקה. מגיד לך הכתוב שהספק אסורה מקנת הדן לשרץ. רשי אומר, רשי מגיד לך הכתוב שעל הספק אסורה, והריקה אמר קרא, אישה זו שמה נטמעה ושמה לא נטמעה, וכאמר אחד ישכנה לברר הספק, ואם לא משקה אסורה. אומר הפסוק, הכוונה שלו ככה, וקנה את אשתו והיא נטמע, או עבר עליו רוח קנה וקישה והיא לא נטמע. אנחנו לא יודעים אם נטמעה, אם לא נטמעה. זה הפירוש הפסוק. נטמע, אם לא נטמע. זה הכוונה בתורה. עוד פעם, ועבר עליו רוח קנה, וקנה את אשתו והיא נטמע, או עבר עליו קנה אשתו והיא לא נטמע. יש מצב, יכול להיות שכן נטמעה, יכול להיות שלא, לא יודעים. לכן, באה התורה קוראת לה, אז מה התורה קוראת לה? טמאה. כבר עכשיו, כשעדיין לא יודעים אם היא נטמעה או לא, אם זה היה אחרי שכינה לבעלה ונסתרה, התורה קוראת לה טמאה. אז מכאן למדנו שהתורה אסרה אותה מספק על בעלה. ומכאן אתה למד כזה חומר לשרץ. ספק נגע בתארות, ספק נגע בתארות, דמחזקה עלה בתאומה מספק. אחרי שהתורה לימדה לנו שספק סוטה אסורה לבעלה, מכאן תלמד, והתורה השתמשה בלשון תומעה. מכאן תלמד הלכה לדין תומעה ותארה, שספק תומעה תמה. אדם שהסתפק אם נגע בשרץ או לא נגע בשרץ, הוא תמה. מאיפה למדנו? מכאן. כמו כאן, אתה מסופק אם נאסרה או לא נאסרה. מה אתה קורא לה? תמאה, שהיא אסורה על בעלה. מכאן אתה לומד גם כן לגבי שרצים. אם אדם מסתפק אם נגע בשרץ או לא נגע בשרץ, הוא תמה. נקרא בפנים שנייה, מגיד לך הכתוב, שעל הספק היא אסורה. מכאן אתה דן לשרץ. איך אני דן לשרץ? ומה סוטה שלא עשה בה שוגג כמזיד ואונס כרצון? עשה בה ספק כוודאי. שרץ שעשה בו שוגג כמזיד אונס כרצון, אין יודעי שיעשה בו ספק כוודאי. זהו, אומר כך, סוטה שנטמעה באונס
ודאי, מה, הם לא יבדקו אותה. יהיה לא השם המסכנה. או נגיד את השוגגת, מה שהיה שוגג, אני לא יודע. הנה, רש"י אומר. סבורה שהוא בעלה. הנה, או. שלמה לשאל מה זה שוגגת, סבורה שהוא בעלה. על כל פנים, אז ומה עשותה, שוודאי לא עשה בה כתוב, שוגגת כמזידה, ואנוסה כרצון, אז אם היא נבלה באונס, או בשוגג, ודאי לא נאסרה על בעלה, ואף על פריאתה אומר, שבמקום ספק היא טמאה ואסורה על בעלה, שרץ, שעשה בו שוגג כמזיד, אדם שבשוגג נגע בשרץ, כן? חשב שהוא צב חי, מרים אותו היה צב מת, הוא נהיה טמא, מה יריד? לא ידעתי, לא ידעת, כן, אתה זה לא משנה, נגעת בשרץ, נהיה טמא, או אונס, מישהו בא זרק עליו צב, צב מת, בנגד רצונו, אל תזרוק על זה בדמי, זרק עליו נגד רצונו, ודאי נהיה טמא. אז אם בתומעה החמירה תורה שהוא טמא גם באונס וגם בשוגג, כל שקש נעשה בו ספק כוודאי. אז אם אדם בספק נגע בשרץ, הוא טמא. עכשיו, הוא במקום שבאת, תראו בעמוד הבא. ומה עשתה שתי יחיד? אף שרץ שתי יחיד. זהו. עכשיו, סוטה איפה נסתרת? רק בשתי יחיד, מקום סתר. נכון? לא בשתי רבים. אז ממילא, מה למדתי מי סוטה? ספק תומה ברשות היחיד ספקות המא. עבר בשתי רבים ספקות ההור. אז אדם, זה הכלל בשס, בכל מקום. ספק תומה ברשות היחיד ספקות המא. ברשות היחיד ספקות ההור. איפה למדנו מי סוטה? מה? אדם הלך בשתי רבים והיה שם צו מת. מספק, מסופק אם נגע בו או לא? שותה רבים, באמצע הרחוב. ספק נגע בשרץ, ספק נגע בשרץ טהור. אבל בשתי יחיד, ספק נגע בשרץ, ואני יודע, טמא. אתה לא היית איתנו. הרב שאול, דף י"ט, הגמרא הסיקה למסקנה כך, יש ארבע אפשרויות. מה ארבע אפשרויות? איש אחד ושני בועלים, בועל אחד ושני אנשים, שני אנשים, שני בועלים, בועל אחד ואיש אחד. הכוונה כך, הוא שאל שאלה עכשיו, הוא שאל אם בעלה חשד בפעם שנייה ורוצה להביא אותה לכהן פעם שנייה, אז זה אותו בעל וחשד בה מאותו האיש. כן? אפשרות שנייה, חשד באותו בעל מאיש אחר. אפשרות שלישית, היא התגרשה מבעלה הראשון, התחתנה עם בעל שני, והבעל השני חושד בה מאותו האיש שהייתה חושדה בפעם הראשונה. ואפשרות רביעית, שזה שני סיפורים חדשים. יש לה בעל חדש ובועל חדש. אז מה הדין? סיכום הסוגיה. אומרת הגמרא, בשני אנשים ושני בועלים, כן? שני אנשים, שני בעלים חדשים, שני בעלים שונים, שני בועלים שונים, לכולי עלמא לא פליגי, שהאישה שותה ושונה. כן? יכול להיות הפעמיים לכהן, זה בעל אחר, בועל אחר, אין מחלוקת. כן? איש אחד ובועל אחד, אותו בעל, שחושד בעוד הפעם מאותו האיש, לכולי עלמא אין שותה ושונה. אבל איש אחד ושני בועלים, כן? בועל אחד ושני בעלים, מחלוקת. כי פליגה
באיש אחד ושני בועלים, בשני אנשים ובועל אחד. תנא קמא סבר תורת לרבויה כולהו, לרבות את כל האפשרויות, חוץ מאפשרות אחת, איש אחד ובועל אחד. ורבנן בתרי סברי, זאת למעט את כולם, חוץ משני בועלים ושני בעלים. הבנת? אז יש ארבע אפשרויות, בשתי אפשרויות אין מחלוקת. עוד פעם אני חוזר. אם בעל מתרה באשתו פעם נוספת, אם יכולה להיות על הכהן, אז אמרנו, אם הוא חושד בה מאותו האיש עצמו, לכולי עלמא לא מביא אותה אל הכהן. מה הוא יעשה? לא יעשה כלום, מה יעשה? אתה אומר אם יגרש? אז היא יודעת, נגיד, עכשיו הוא לא יכול לקחת אותי, אני יכול להיות אותו? לא, אז יכול להיות שהוא יגרש, צריך לגרש. אתה צודק. אם הוא מטרה בה והיא עוברת על תרעתו, הוא רוצה לגרש. טוב. עכשיו, הנה, שומע הוא אומר, כמו שדוב שם, פעם שנייה מגרש אותה לא גרש כתובה. אבל, תצא בלא כתובה, היא גרמה לעצמה. הוא לא יכול להביא אותה לכהן, אם הוא יכול... כן, אבל עכשיו עוד פעם היא סיפחה את עצמה, והתורה אומרת שאי אפשר לשקוט אותה פעם שנייה. לכן, תצא בלא כתובה. עכשיו, גם כאן הוא קינה, הוא קינה פעם שנייה והסתרה פעם שנייה. איש אחד, בועל אחד לא מביא אותה לכהן. עכשיו, אם התגרשה עם בעלה הראשון, התחתנה עם בעל אחר, והבעל האחר עבר לגור בטבריה, שלא היה לה עסק עם הבועל הזה, עכשיו היא מצאה מישהו אחר, שם היא חשודה כבר מאיש אחר, בזה לכולי עלמא מביא אותה לכהן. אבל יש מחלוקת באיש אחד ושני בועלים. אותו הבעל חושד בה עכשיו פעם שנייה מאיש אחר. או איש אחד ושני, או שני בעלים ואותו איש. זאת אומרת, היא התגרשה עם בעלה הראשון, התחתנה עם בעל אחר, ועוד פעם, בעלה השני חושב עם אותו איש שהייתה הראשון. בזה יש מחלוקת תנאים. בשני המקרים האלו יש מחלוקת תנאים. בכל השלושה אפשרויות. הנה, אז הרמב"ם פסק לחומרה, אולי זה לכולה, זה לא חומרה, שיכול להשקוט אותה ואז היא תהיה מותרת לו אם באמת. כך הוא אומר שהרמב"ם פסק. חוץ ממקרה אחד שבזה אין מחלוקת. איש אחד בועל אחד וכולי עלמא לא משקה. כן. מביא אותה, למה לא? לא, מביא אותה, פעם ראשונה, מביא אותה. כן? בפעם שנייה הוא חושד בה, אותו בעל ואותו איש חושד בה עוד הפעם מאותו האיש, אז היא יוצאת בלי כתובה. אבל יכול להיות שיוצאת נקייה לא בגלל שהיא באמת נקייה, אלא בגלל שהבעל יש לו בעיה גם. טוב, זה לא דיברנו, זה משהו אחר, זה עוד מקרה. ומס אותה רשות היחיד, אף שרץ רשות היחיד. עוד דבר למד במסותה, ומס אותה דבר שבו דעת להישאל, אף שרץ דבר שיש בו דעת להישאל. מכאן אמרו, דבר שיש בו דעת להישאל, ברשות היחיד ספקות המה, ברשות היחיד ספקות האור, ושאין בו דעת להישאל, בין ברשות היחיד, בין שאתה מבין ספקות ההור, מה הכוונה יש בו דעת להישאל, אני קורא רש"י, ומה עשתה הדבר שבו דעת להישאל, אם נתמת עם לאו, אפשר לשאול אותה, נתמת או לא נתמת, אף ספק טומאה, דבר שיש בו בנוגע הזה דעת להישאל, אם נגע עם לאו, והוא אומר, איני יודע גון אדם, או תארות שהיה אדם עסוק בהם, בשעה של הספק, אבל אם זה עכבר היה שרץ בפה שלו, עכבר חי, תהיה על גבי כיכרות, ולא יודעים איזה כיכרות הוא טימא, ואיזה כיכרות הוא לא טימא.
לכן אם אין בו דעת להישאל, בין ברשות היחיד, בין ברשות הרבים, ספקות האור. אדם למעט בעל חי. למעט בעל חי שאין בו דעת להישאל. עכבר שטייל מעל גבי כיכרות לחם, והיה לו שרץ בפה. ואני מסופק באיזה כיכר הוא כן נגע, וכיכר הוא לא נגע. אי אפשר לשאול אותו. אז אם הוא מודע להישאל, אז תמיד הכלל יהיה ברשות היחיד, בין ברשות היחיד, ברשות הרבים ספקות האור. כן. איזה סימנים? לא, עכבר חי, לא מטמא. עכבר מת. אמרתי, עכבר הלך עם שרץ בפה. כן? והספק אם השרץ נגע בכיכרות לחם. בדיוק. וואי. כן. עכשיו חוזרים לברייתא למעלה. ברייתא למעלה אמרנו שרבי עקיבא אמר לנו שהפרשה נאמר שלושה פעמים ונטמעה ונטמעה ונטמעה. אחד הבעל, אחד הבועל ואחד לתרומה. נכון? בא רבי ישמעאל ואומר לו קל וחומר שיסרו על הכהונה. מי דיבר על כהונה? רבי עקיבא דיבר על כהונה. מה רוצה ממנו רבי ישמעאל? הוא דיבר על תרומה. רבי ישמעאל בא ואומר לו, תשמע, לכהונה לא צריך קל וחומר. ומה הגרושה שמותרת לכל תרומה אסורה לכהן? זו שאסורה לכל תרומה, כל שכן שאסורה לנסה לכהן. לא מזמן שאלתם שאלה פה, מי שאלת שאלה, האם מותר לה לסותה להתחתן עם כהן? אני אמרתי שספק אסורה לכהן, למה? ספק שהיא, ספק היא טמאה, בטמאה כזו אסורה לכהן. אבל פה יש לנו לימוד מפורש בקל וחומר. פה אתה מדבר שהיא גרושה? לא, היא מת, בעלה מת. בעלה מת. ניתן אלמנה. אלמנה מותרת לכהן. כהן אידיוט מותר באלמנה, כהן גדול אסור באלמנה. אז אם בעלה מת, רוצה להתחתן עם כהן? השאלה היא מותרת או אסורה? למה לא? שיגרש אותה, שיתחתן יהיה כהן גדול. שיתחתן עם, שיגרש אותה ויהיה כהן גדול. הוא שואל שאלה, כהן שנשא הגרושה. תקשיב רגע. הוא לא שואל, הוא שואל גרושה. כהן שנשא גרושה. אם נושא כהן גדול על מנה, כהן נשאר אלמנה. זה מבוטר. עכשיו רוצים לראות אותו כהן גדול, יכול? יגרש את האלמנה ויהיה כהן גדול. לא, זה ודאי שלא. דבר שהוא נשא באיסור. לא, לא, אלמנה שהוא נשא כהן שנשא. בוא, עכשיו תסביר את השאלה שלך, מה אתה שואל? מה אתה שואל? אין בעיה. מותר? מה הבעיה? נסעת ביתר. נסעת ביתר. כשהיה כהן אידיוט נסע אלמנה, יכול להתמודד להיות כהן גדול. לא צריך לגרש אותה. אבל השאלה שהבנתי שאתה שואל שככה, אם נסע כהן גרושה, ורוצים עכשיו להכתיר אותו כהן גדול, אפשר או אי אפשר? אפשר. הכהן אף פעם לא מתחלל, גם נשא גרושה, מגרש את מגרש את האלמנה או את הגרושה שעשה באיסור, ומותר לו לעבוד בבית המקדש. אם נשא את האלמנה באיסור. באיזה איסור? כשהיה כהן גדול. הוא כבר כהן גדול. אז הוא
ונשא את האלמנה באיסור, רוצים לפטר אותו, אומר, מה הבעיה? אני אגרש אותה. זהו. אם היא נבעלה על ידי כל... מי? מה? אז אגרש אותה. מה? הוא לא, הוא קשר? מה? הוא יכול... כן, הוא לא נפסל אף פעם. הוא מחלל את אחרים, הוא עצמו אינו מתחלל. תמיד יכול לחזור בתשובה, אבל לא... כל עוד הוא איתה... בסור. אז הוא לא יכול לעלות לדוכן הזה. למד אבל גמרן, שגם אחרי שהוא גרש אותה, זה לא מספיק, אלא צריך לנדור על דעת... לא, זה הפוך! אם הוא נדר נדר ועדיין לא גירש, כבר אפשר לו לעבוד. לא, לא, לא. תגיד לו עוד הפעם. נודר... תקשיב, תקשיב. נודר, תביא את השולחן ערוך. נודר ויורד ועובד. אפילו שעדיין לא גירש להן את האלמנה, מספיק שנדר נדר ואסר אותה על עצמו בהנאה, כבר מותר לו לעבוד בית המקדש. כהן שעשה פסולי כהונה. כהן שעשה פסולי כהונה. ואסור לו לעבוד בית המקדש. אם הוא נדר נדר ואסר אותה עליו בהנאה, רוצה היום לעבוד, אמרו לו תגרש. אומר, יש תור בבית הדין, עוד שנתיים להגיע תור שלו. אז אין בעיה, תדור נדר, תסור אותה בהנאה, ואז יהיה מותר לו לעבוד. הבנת? קונצים אותו, קונצים אותו, שלא עדת רבים. טוב. אחרי הנדר. ודאי, איזו שאלה. הוא רוצה לעזור אותה, אבל הוא עדיין לא גירש. אפילו שלא גירש, מספיק שהוא נדר נדר, כבר הוא נאסר, כבר הוא מותר לו לעבוד. כן. עכשיו אני חוזר לגמרא. אז למעלה אמרנו שרבי ישמעאל דיבר, רבי עקיבא דיבר על תרומה. בא רבי ישמעאל ואומר לו, תשמע, לכהונה לא צריך פסוק. זה קל וחומר. אני לא דיברתי על כהונה, מה אתה אמרת, זה צריך פסוק. זה הגמרא שואלת, תראו. ורבי ישמעאל אמר רבי עקיבא, תרומה, הוא מהדר לאיהו כהונה? הוא דיבר על תרומה, הוא מדבר על כהונה, ותו, לרבי עקיבא כהונה מנהלה. ועוד רבי עקיבא, מה באמת סובר לגבי להינשא לכהן? מותר לה? וחיתי מה כהונה להצריך הקרא, שהרי הבא עשה בספק זונה כזונה, תרומה לא מרבדת תיבה יקרא, שהרי עשה בספק זונה כזונה. רבי עקיבא ארבעה קרקטיב, אחד הבא, אחד לבוא, אחד לכהונה יכולה לתרומה, זהו. אז ודאי שרבי עקיבא עם פסוק שהיא אסורה, אחד לבעל, אחד לבועל, אחד לכהונה ואחד לתרומה, רבי שמעאל וכו'. כן, מה אתה אומר? תקרא. תקרא, תקרא. כהן שנשא קדושה, לא יישא את כפיו, ואין נוהגים בו קדושה אפילו בתורה ראשון, ואפילו גרשה או מתה, פסול, עד שידור הנאה על דעת רבים מהנשים שהוא עשו בהם. קצו אותו. יפה מאוד. אבל יש עוד דבר חוץ מזה. קצו אותו. עוד דבר חוץ מזה, כדי ש... יוכל לעבור את המקדח שיכול לנדור נדר גם לפני שגירש. טוב, אולי לא להלכה, יכול להיות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא מרצה הקדוש ברוך הוא, וזה כל יצא לשם החפץ מנצחו להגיד דבר ויאדיר. אמן. אמן יהא שמה רבה ברך לעולם ולעל מאה נדבר משתבח מתפאר ואי תרומה ונשא ואי תדה ותלה ואי תהיה שפצוחו לעילה מן כל ברכת השמה אמן